אמרת שעלית לתורה. אז הבת הגדולה שלנו, ניצן, דוקטור ניצן אלמוגי, היום בת 43, וכשהיא הייתה בת 12, שהיא הגיעה למצוות, היא אמרה, אני עולה לתורה. אני לא ידעתי, אני אומר לכם, לא דידי רעייתי ולא אני, לא ידענו יותר מדי על הקהילה ועל בתי כנסת רפורמים, אבל היא מצאה, גרנו אז בראשון לציון, והיא עלתה לתורה, והיינו איתה, והייתה שמחה גדולה, והתמונה של ניצן ביתנו עם הטלית, ברגע הוא של ההפטרה, אצלנו, תולה בבית. תפילת האדם, זה צמד מילים שכתבה חנה סנש בשיר אלי אלי שלא ייגמר לעולם, החול והים, רשרוש פני המים, ברק השמיים, תפילת האדם. ברק השמיים, צמד המילים לפני סוף השמיים.